ראש השנה, אני רוצה לקרוא טקסט מהספר ליקוטי מוהר"ן, חלק א', חלק ב', תורה א'. זה מדבר על נושא של ראש השנה, זה מדבר על עוד נושאים, אבל זה מדבר גם על נושא של ראש השנה, זה מתחיל בעניין של ראש השנה ומסיים בעניין של ראש השנה, ולכן בעצם נקרא קצת, נקרא ונסביר ונראה איך העניינים יתגלגלו. אז רבי נחמן מתחיל, תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגים. יש פסוק שאומר שצריך לתקוע בשופר בראש השנה. ואז מתחיל רבי נחמן ומבאר, כי איש הישראלי נברא שיהיה לו ממשלה על המלאכים. וזה התכלית, עוד פעם, זה חלק ב' תורה א' בספר ליקוטי מוהר"ן. וזה התכלית והסוף של ישראל. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, עתידים צדיקים שיהיה מחיצתם לפנים המלאכי השרת, שנאמר, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל, שהמלאכים יצטרכו לשאול מישראל כשירצו לדעת מה פעל אל. אז רבי נחמן מסביר, ארבע אנשים מתלבטים בחיים, מה בעצם התכלית? מה התכלית של החיים? מה התכלית? אז רבי נחמן מסביר, תדע לך, איש הישראלי נברא שיהיה לו ממשלה על מלאכים. אתה יודע למה בן אדם נברא? כדי שיהיה לו ממשלה על מלאכים, כדי שהוא ישלוט על כל המלאכים. בן אדם נברא כדי לשלוט על כל המלאכים. וזה התכלית בסוף של ישראל. עכשיו, כאשר רבי נחמן מדבר על איש הישראלי, או כאשר הוא מדבר על התכלית והסוף של ישראל, הוא לא מדבר ספציפית על עם ישראל, הוא מדבר על אדם שהוא בבחינת ישראל. מה זה ישראל? ישראל הכוונה מישהו ששכלו שלם. מישהו שהוא מחובר לשורש, זה נקרא ישראל. ורבי נחמן מסביר שאיש הישראלי, התכלית של בחינת הישראל שיש בתוך האדם, זאת אומרת התכלית של התודעה, של הנשמה, של האדם, מה התכלית שלה? שיהיה לו ממשלה מלאכים. וזה התכלית והסוף של ישראל. רבי נחמן אומר לך, אתה רוצה לדעת מה יהיה בסוף? בסוף הדרך יהיה לכל אחד ואחד ממשלה על מלאכים. כל אחד ישלוט על מלאכים. כמו שכתוב, רבי נחמן מביא פה ציטוט, שכתוב, עתידים הצדיקים שיהיה מחיצתם לפנים במלאכי השרת. זאת אומרת, רבי נחמן אומר לך, תדע לך, בסופו של דבר, הצדיקות, מה זה להיות צדיק? צדיק הכוונה שיהיה מחיצתך לפנים המלאכי השרת. זאת אומרת, יש את האלוהים, יש את המלאכים, ואתה נמצא לפני המלאכים. אתה נמצא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא מאשר המלאכים. וזה בעצם אומר שאם האדם נמצא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, לבורא, מאשר המלאכים, אז ממילא הוא כאילו מעל המלאכים. זה נקרא לפנים המלאכי השרת, שנאמר, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. שהמלאכים יצטרכו לשאול מישראל כשירצו לדעת מה פעל אל. זאת אומרת כשהמלאך, נגיד המלאך רוצה לדעת מה לעשות, אז הוא שואל את אלוהים מה אני צריך לעשות. ואז פה מה שרבי נחמן אומר, האדם מצטרך, המלאכים, את מי הם ישאלו? הם ישאלו בכלל את ישראל. ופה רבי נחמן בעצם לא חידד את העניין, אבל אני אחדד את העניין. אחר כך גם נסביר מה הכוונה לשלוט על מלאכים. מה זה מלאכים? איך לשלוט על מלאכים? אבל רבי נחמן בעצם לא חידד את העניין. הוא אמר שהאיש הישראלי נברא שיהיה לו ממשלה על מלאכים, ושהמחיצה של ישראל יהיה לפנים מהמחיצה של מלאכי השרת. והחידוד של העניין הוא שהישות היחידה שהיא מעל המלאכים, מי שבעצם שולט במלאכים, זה בעצם הבורא. ובעצם רבי נחמן בא לומר שהתכלית הסופית זה שהאדם יקלל באין סוף, האדם יהפוך במהותו להיות הבורא עצמו, ושהוא עצמו ישלוט במלאכים. זאת אומרת, זה לא שיש לנו את הבורא, זה לא שיש לנו את הבורא, את המלאכים, ובאמצע ישראל. כאילו ישראל, הם לא נמצאים לפנים המלאכים בין הבורא לבין המלאכים, אלא רבי נחמן מתכוון להגיד שהישראל הוא יהיה לפני המלאכים, הכוונה היא שהוא בעצם יהיה בבחינת הבורא. מה שרבי נחמן הסביר בהמשך, על הנושא של נכלל במקומו של עולם, שהאדם עצמו הופך להיות בבחינת מקומו של עולם, ועל ידי זה הוא בעצם זוכה לשלוט במלאכים. כי היחיד שמחיצתו לפנים ממחיצת מלאכי השרת, היחיד שמחיצתו שהוא לפני מלאכי השרת, זה בעצם הבורא. ושישראל יהיו, שהצדיקים יהיו לפנים ממלאכי השרת,
הכוונה היא שישראל יהיו בעצם בבחינת הבורא, כי ישראל והקדוש ברוך הוא והתורה זה בחינה אחת. וכאשר האדם נכלל במחויב המציאות, כאשר האדם הופך להיות הבורא, איך הופך להיות הבורא תכף נסביר, ויבואר פה העניינים, איך לזכות לשלוט על מלאכים, מה לעשות. על ידי זה בעצם האדם שולט על המלאכים. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? לשלוט על מלאכים, מה הכוונה לשלוט על מלאכים? כל אחד ואחד יודע מה יהיה, אתה יודע מה יצא ממך בסוף? ילד קטן שואל את משלט, מה יצא ממני בסוף? מה יצא ממך בסוף? בסוף אתה תשלוט על מלאכים. מה זה אומר לשלוט על מלאכים? מה זה מלאכים? מלאכים הכוונה שליחים. מה זה מלאכים? מלאכים הכוונה השליחים, השליחים שמבצעים את הפעולות. לשלוט על מלאכים פירושו שבעצם המלאכים זה בעצם הכוחות שמפעילים את היקום, את העולם. זאת אומרת, יש את הבורא, יש את העולם, ויש את המלאכים שהם אלה שמנהלים את העולם באמצעות הכוח של הבורא. שמה זה אומר? החוק, לדוגמה, חוקי הפיזיקה לדוגמה הם מלאכים של הבורא. לדוגמה, אם נגיד האש שורפת, זה אומר בעצם שלבורא יש מלאך שקוראים לו חוק המשהו מסוים, שהוא בעצם אחראי לכך שתמיד שיהיה ככה אז יקרה דבר אחר. ולשלוט על מלאכים פירושו שהאדם ישלוט על חוקי הפיזיקה, שכל אחד ואחד יוכל לשלוט על כל החוקיות של היקום. כי בעולם שלנו יש חוקיות, שהחוקיות של העולם שמנהלת את העולם זה בעצם המלאכים, והרעיון שכל אדם ואדם ישלוט על החוקיות של העולם. זאת אומרת שכל אחד ואחד יוכל כרצונו לשנות את החוקיות של המציאות כרצונו החופשי. בדיוק כמו שהמחוקק, שזה הבורא, יכול לשלוט, הכוח שמניע את היקום, בדיוק יש לנו את הסיבה הראשונה. יש לנו את הסיבות שאחריה, שהן בעצם המלאכים, זאת אומרת הסיבות שיוצאות מהסיבה הראשונה, זה בעצם המלאכים של הסיבה הראשונה, זה בעצם השליחים של הסיבה הראשונה לבצע את הפעולות. וכל אחד ואחד צריך שיהיה לו ממשלה המלאכים, זאת אומרת שהוא ישלוט בכל הסיבות שיוצאות אחרי הסיבה הראשונה. ואם נשים לב, יש מקום אחר שרבי נחמן מבאר שעל ידי שיש לאדם דעת שלמה, על ידי זה הוא הופך להיות בבחינת מלאך. רבי נחמן אומר שלעתיד לבוא יגדל השכל האנושי, ואז האדם יעלה מבחינת אדם לבחינת מלאך. ופה לכאורה רבי נחמן אומר שהאדם יעלה מעל המלאך, זאת אומרת, במקום אחר הוא מביא שהאדם יהפוך להיות מלאך. שזה התכלית הסופית. התכלית הסופית זה שיגדל השכל האנושי והוא יהפוך להיות מלאך. ורבי נחמן מבאר שהאדם יהיה מעל המלאך. אז מה זאת אומרת? מה האמת? העניין הוא די פשוט. העניין הוא שיש כמה בחינות. בבחינה מסוימת, זאת אומרת, מהיבט מסוים, בפרספקטיבה מסוימת, האדם בעצם יהפוך להיות מלאך. מה הכוונה האדם יהפוך להיות מלאך? ברגע שהאדם מבין שהכל אחד והכל בשורש, שאדם מבטל את הגאווה שלו ומבין שאין לו בחירה חופשית, ששם בהקשר הזה רבי נחמן בעצם דיבר על הנושא של המלאך, ועוד מעט גם פה נראה איך שרבי נחמן מסביר שאין לאדם בחירה חופשית מצד האמת, שזה בעצם הקו זכות של ראש השנה, שאתה מלמד כאן זכות על אדם על ידי שאתה אומר שאין לו בחירה חופשית. בכל מקרה, הרעיון שעל ידי שהאדם גודל השכל שלו ומבין שאין לו בחירה חופשית, אז יש פה שתי פרספקטיבות. בפרספקטיבה אחת הוא מלאך. כי אם אין לך בחירה חופשית, אז אתה מלאך. מלאך, אין לו בחירה חופשית. אתה בעצם רק ביטוי של הבורא, אין לך שום בחירה חופשית. ומהפרספקטיבה הפנימית יותר, אם אתה מבין שאין לך בחירה חופשית והישות שלך מתבטלת, הדבר הזה בעצם הופך להיות, הופך, גורם לך להיות הבורא. כי פעם אחת רבי נחמן שיבח את עצמו, שאומר, ומתי האלוהים בידי, אני דווקא שולט בבחירה החופשית שלי. ובמקום אחר הוא אמר של הצדיק אין לו בחירה חופשית. העניין פשוט, ובאותו הקשר שרבי נחמן אמר שהוא שולט בבחירה החופשית שלו, הוא גם אמר שהוא יכול להפוך מטוב לרע. מי יכול להפוך מטוב לרע? אומר לטוב. מי יכול להפוך? רק מי שנמצא לפני הטוב והרע. רק הבורא נמצא לפני הטוב והרע. זה רעיון פשוט. כשהאדם יגיע לתכלית הסופית, התכלית הסופית פירושו להבין שני דברים. אחד, להבין שלך אין בחירה חופשית, כי אתה לא יותר מאשר ביטוי של השורש. ואם אתה ביטוי של השורש, ברור שאין לך בחירה חופשית, כי אתה רק זרוע מבצעת. כמו שליד הזאת אין בחירה חופשית, היא פועלת בכוח הגוף, ככה האדם הוא פועל בכוח הנשמה, והנשמה פועלת בכוח הנשמה שלה, שזה הבורא, ובעצם אין לה בחירה חופשית. וכאשר האדם מבין את זה, אז ממילא הוא שולט על המלאכים. כי אם הישות של האדם מתבטלת לגמרי, אז בעצם הוא הופך להיות הבורא, ואז בעצם הוא יכול לשלוט על המלאכים. כי יש פה שתי הבחינות, גם יש את האני הראשון, שהוא בעצם הבורא,
שבפרספקטיבה שלו האדם שולט על המלאכים, כי כאשר האדם אומר אני, רבי נחמן אמר, האדם צריך להגיד יהי רצון, במקום להגיד יהי רצון מלפניך, האדם צריך להגיד למצב שיגיד יהי רצון מלפניי. זאת אומרת שהוא יקלל בין סוף, שיגיע ליחידת יחידה, שהוא בעצם יוכל להגיד יהי רצון מלפניי, שהוא בעצם יחווה את הבורא, שהוא לא יגיד אני והבורא, שיהיה רק אחד, אין אני והבורא, אין גם אני וגם אלוהים, יש רק אחד. וכאשר האדם מגיע לדבר הזה, אז בעצם הוא שולט על המלאכים. עכשיו נמשיך, ורבי נחמן אומר, וצריך כל אחד לראות שיבוא לזה התכלית. כל אחד ואחד צריך לשים לב שהוא יגיע לתכלית הזאת שיהיה לו ממשלה על מלאכים. רבי נחמן אומר, כל אחד ואחד, בן אדם אומר, מה אני צריך לעשות בחיים שלי? מה המטרה שלי? איפה אני צריך להתקדם? רבי נחמן אומר, אתה צריך לראות, צריך להסתכל, שתגיע לתכלית הזאת שתהיה לך ממשלה על מלאכים. אתה צריך להגיע למצב שבו תשלוט על כל החוקיות, שבו תשלוט על כל ההרגלים, על כל הביטויים, כל דבר, מה זה מה אמרנו? למה נגיד הרגלים זה מלאכים? למה הרגלים זה מלאכים? כי בעצם אמרנו שיש סיבה ראשונה שהיא הבורא, והסיבות שעושות ממנה הם בעצם המלאכים שלה, השליחים שלה. אותו דבר לגבי הרגלים, מה זה הרגלים? יש את השורש, זה השכל, שהוא בעצם גורם לאדם להיות רגיל לעשות דברים שונים, והאדם בעצם צריך לשלוט על ההרגלים שלו, לשלוט על המלאכים, לשלוט על השלוחים שבעצם מבצעים את הפעולות. כי חוקי הפיזיקה הם בעצם ההרגלים של הבורא. מה זה הרגלים? מה זה הרגלים? דבר שעושים אותו הרבה פעמים קוראים לו הרגל. יכול להיות שכל פעם בוחרים אותו מחדש, אבל אם רגילים בכל פעם לבחור אותו מחדש, קוראים לזה בעצם הרגל. אותו דבר בדיוק לגבי חוקי הפיזיקה של הבורא. מה זה חוקי הפיזיקה? מה זה חוקי הטבע? חוקי הטבע זה הרגלים של הבורא. הבורא בכל בוקר, בכל יום ויום רגיל לסובב את כדור הארץ במהירות מסוימת, אז אומרים שיש חוק שכדור הארץ מסתובב במהירות מסוימת, זה כל הסיפור כולו. החוקים של העולם הם לא יותר מאשר הרגלים של הבורא, זה כל הסיפור כולו. ויש בזה בחינות, על ידי שהאדם בעצם שולט בהרגלים שלו, איך שולט בהרגלים שלו? על ידי שמתחבר לשורש הרצון שלו, על ידי שמחזק אצל עצמו את הבחירה החופשית. איך שולטים בהרגלים? על ידי שמחזקים את הבחירה החופשית, ועל ידי זה בסופו של דבר בעצם מגיעים לשורש של הכל, ואז שולטים בבריאה כולה. אך צריך לשמור עצמו מאוד, ולראות שיהיה לו כוח לעמוד בממשלה הזאת, שלא יקנו בו מלאכי השרת להפיל אותו חס ושלום. כי המלאכים מתקנים מאוד באדם כזה שיש לו ממשלה עליהם, כמו שמצינו, שאמרו, ותלו את שכנענו לברכה, על כמה גדלים שביקשו מלאכי השרת לדוחפו. רבי נחמן אומר לך, תדע לך, אני שלח אותך לשלוט על כל המלאכים, שלח אותך לשלוט על כל החוקיות, שולח אותך להגיע למקום שבו אתה תשלוט על הסיבות של המציאות, אבל תדע לך שאתה צריך להיזהר מהמלאכים שלא יפגעו בך, כי היו הרבה גדולים, כאילו אנשים שניסו לעשות, להתקדם, והמלאכים רצו לפגוע בהם. לא נתנו להם לשלוט. מה אתה חושב שהמלאכים יתנו לך לשלוט בהם בקלות? הם יכסחו אותך לפני שאתה תשלוט בהם. אז מה לעשות? איך בעצם לשלוט על המלאכים בלי שהמלאכים יפגעו בך? שזה בעצם שצריך להבין, כשאנחנו בעצם נותנים עצה איך לשלוט על המלאכים, זה בעצם איך לשלוט בכל הבחינות של מלאכים. אם לדוגמה אמרנו שהרגלים, לדוגמה, זה סוג של מלאכים, אז כשאנחנו אומרים איך לשלוט המלאכים, הכוונה איך לשנות הרגלים, לדוגמה. או כל דבר, כל חוקיות, או לדוגמה, מה זה מלאכים? מלאכים בעצם זה החוקיות שלפיה פועלת המערכת, החוקיות שלפיו פועל העולם, זה בעצם המלאכים של העולם. ולשלוט על מלאכים פירושו לשלוט בחוקיות. אם יש בן אדם, לדוגמה, שיש לו חוקיות בחיים, יש לו איזה הרגל, איזה אובססיה, החוק הוא שהוא אובססיבי. יש שם כל כך אובססיבי, שזה כאילו שיש חוק שהוא אובססיבי. והאדם רוצה לשלוט באובססיה שלו, אז בעצם אנחנו שואלים איך הוא יכול לשלוט במלאכים, איך הוא בעצם יכול לשלוט באובססיה שלו. ובעצם כאשר אנחנו נותנים טיפ, כאשר רבי נחמן תכף הסביר איך בן אדם יכול לשלוט במלאכים, זה בעצם באותו שכל גם האדם יכול לשלוט באובססיות שלו. אוקיי, והעצה על זה, מה העצה? איך בן אדם בעצם יכול לשלוט במלאכים? דענו לשלוט בחוקיות, לשלוט במנגנון. אם לדוגמה, ניתן עוד דוגמה, נגיד שבן אדם מנסה למצוא תשובה על איזה שאלה, והוא לא מצליח למצוא, הוא בעצם חווה שהוא נמצא במבוי סתום, הוא חווה את עצמו שהוא נמצא בדרך ללא מוצא. והאדם בעצם עכשיו רוצה למצוא תשובה לשאלה.
גם למצוא תשובה לשאלה זה נקרא לשלוט במלאכים. למה זה נקרא לשלוט במלאכים? כי למצוא תשובה לשאלה פירושו להתגבר על החוקיות של השאלה. יש שאלה שיש לה איזה חוקיות, אתה רוצה לשלוט במלאכים, אתה רוצה לשלוט בחוקיות של השאלה. וכמובן שבזה אני מדבר על החלל.